אנחנו עלינו ארצה כשפיליפ היה בן 7, עלינו ממוסקבה וגרנו במעלה אדומים. אז אפשר להגיד שכל החיים שלו הוא גר פה במעלה אדומים. ונתן דווקא למעלה אדומים כל הלב שלו וכל האהבה שלו וכל העבודה שלו, כי הוא היה מתנדף גם בתחנת משטרה שלנו וגם במד"א, מעלה אדומים. הייתה לנו איזושהי משימה לבצע מחסום ביציאה מהעיר במעלה אדומים. אני שמתי אותו עם שוטר ותיק שאני מאוד סומך עליו, היום הוא כבר קצין במשטרת ישראל. ופתאום אני שומע בקשר את פיליפ צועק, הוא בורח, הוא בורח. יצאתי מהר החוצה ואני רואה את פיליפ פשוט רץ באמוק לכיוון בחור, שרץ לכיוון הכניסה לעיר, פשוט תופס אותו ומתיישב עליו. והבנתי בסופו של דבר שהם מצאו אצלו אקדח מתחת לגלגל ספר ברכב, ואותו שוטר שהיה איתו אומר לי, אם פיליפ לא היה, אנחנו לא היינו תופסים את האקדח הזה, כי הוא פשוט היה, הוא אמר לי, ככה, אני מצטט את אותו שוטר, את הרכב הזה אני לא משחרר עד שאני מוצא עליו משהו. ראיתי הרבה דמויות, בעיקר במד"א, זה אנשים שממש נותנים את הלב והנשמה, זה חיידק שנמצא להם בדם. אבל אחד כמו פיליפ, לא, אף פעם לא ראיתי. אני חושבת שזה הדבר הכי גדול שהוא הוריש לי, את החיוך הזה, הענק, שפשוט הסתובב בכל הארץ ו... הפיץ אור בכל מקום שהוא הגיע אליו. מילדות הוא היה בן אדם כזה טוב. פעם הוא בא כשאנחנו רק קנינו את הדירה, ואני מאוד אוהבת פרחים, והיו לי עציצים במרפסת, ואני כל בוקר לקחתי בקבוק ושמתי מים לפרחים, ופתאום הוא בן 9 אולי בא עם צינור ואמר, למה את חייבת ללכת ככה עם בקבוק? זה הצינור, יהיה לך יותר קל. וכל דברים הוא עשה בצנוע מאוד. בקרבות לפנות בוקר בכפר דיבל שבדרום לבנון נהרג סמל ראשון פיליפ מוסקו, בן 21 ממעלה אדומים. פיליפ רצה מאוד להתגייס לקרבי. זה היה לקראת בוקר. באו נשים ואמרו שהוא נהרג. מובן שאני, שאלה הראשונה שלי הייתה, אולי פצוע, ואמרו לי, לא, זה עובדה, הוא נהרג. עדיין אני לא מאמינה. ומרגישה כאילו פה, בכל פינה, וכמובן, בכל חלק של גוף שלי. מפגש האחרון. פיליפ בא בערב, במצ"ש, נורא עייף, עם שחור על הפנים, כמו כל החיילים. היו שם בלבנון. אני זוכרת שביום ראשון בבוקר אני התקשרתי לעבודה, היה לי סדר יום מיוחד, התקשרתי לכולם ואמרתי שאני לא הולכת לשום מקום כי הבן שלי חזר מלבנון ואני רוצה להיות ביחד איתו. וכבר בבוקר הוא התקשר לחבר שלו ומפקד שלו, והוא אמר שיש צורך עוד הפעם להיכנס. ומיד פיליפ קם וזהו, ורץ. אז אפשר להגיד שזה היה רק לילה וקצת בוקר. כל בוקר אני מתחילה ככה, כאילו הוא צריך לעזור. ואני כל כך גאה שהיה לי, ויש לי בן כזה טוב, ועכשיו כשאני חושבת עליו,
אני יכולה לזכור רק דברים טובים, ובאמת היו כל כך הרבה דברים טובים. חיים זה דבר מאוד חזק. אז אפילו אם זה קשה, מתמודדים.